שלום רב. בשיעור השלישי שלפניכם אני אדרש לאותו פרגוד שמבדיל בין המציאות שקדמה למציאות היש לבין מציאות היש אשר נבראה על ידי המציאות הקודמת ונכללת בה, ונכללת במציאות אלוהים שהיא המציאות של כל האמת, של כל המציאות, כן? ואותו פרגוד מופיע במונח הכולל שלו בפרשה השנייה בספר בראשית, שהיא למעשה מתחילה מהפרק הנוכחי לפי החלוקה הנוצרית המקובלת על שאר הדתות מבחינת ספר בראשית, והוא פסוק ד' בפרק ב' הנוכחי, והיא פרשת גן עדן, כאשר מול פרשת בראשית, שבה אנחנו רואים את המושג אלוהים שהוא מופיע לבדו בהתחלה, ולאחר מכן עם פעולות שאני אדרש עליהן עוד מעט, אנחנו רואים מושג אחר שהוא מושג של יהובה אלוהים. ובכן, המופע הראשון של יהובה אלוהים למעשה מצוי בפסוק הראשון של ספר בראשית, בפסוק הפותח, והוא בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. כלומר, יש לנו יחס בין מציאות שקדמה ליש לבין מציאות שלאחר, שהיא שמיים וארץ. אבל היא לא רק שמיים וארץ. כלומר, שלאחר מכן נאמר לנו, והארץ הייתה תוהו ובוהו, כלומר החומר, מצב החומר הראשוני היה תוהו ובוהו, היה בלגן, היה אי סדר. ולעומת זאת לגבי השמיים, שלמעשה אנחנו רואים במילה הזו שמיים בעברית, גם את המילה משה, גם את המילה לשמה, כן, גם וכו' וכו', ולא אדרש לזה כרגע. ובכן, מדובר ללא ספק במושג שמכוון לעבר הרוח במציאות היש, ושם נאמר וחושך על פני תהום. אבל אז מופיע לנו עוד מושג, והוא ורוח עם ו' החיבור, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. וזהו המושג הכולל הראשון ליהובה אלוהים, מה שנקרא, לפרגוד, לגבול שבין מציאות שהיא מעבר למציאות האדם, שהיא מעבר להכרה של האדם, שהיא כוללת את מציאות היש, שהיא כוללת את המציאות שמצויה ונתונה להכרת האדם, אותו גבול של יהובה אלוהים, שהיסוד שלו, הוא היסוד הכולל שלו לאחר שמיים וארץ, הוא ורוח אלוהים. ורוח אלוהים, כלומר התבונה הטהורה, התבונה הנעלה, התבונה האמונית הנעלה. ואיך אנחנו יכולים לראות שזאת הכוונה ברוח אלוהים? אנחנו יכולים לראות זאת באותם פסוקים לאחר מכן של כל פרשת הבריאה, אשר הצירוף בהם בין המושג אלוהים לבין מושג מעולם היש, הוא צירוף תבוני מובהק, כן? ואנחנו רואים, ויאמר אלוהים יהי אור, כן? או וירא, ויבדל, ויקרא, ויעש, וייתן, ויברך, ויאכל, וישפוט, ויקדש וכו' וכו'. וכמובן שהביטויים האלה, או הצירופים האלה מחוברים זה עם זה, ואנחנו רואים פה את אותה קריאה לאמונה התבונית, להליכה בצורה תבונית של ראייה, של קליטה, של עיבוד, של תוצאה, של הוכחה, של הפרחה, של סיבתיות, כל התופעות שמאפיינות מבחינת האדם את ההתבוננות התבונית. אבל ההתבוננות התבונית הזו היא התבוננות בגבול, שמצידה של מציאות היש, היא לא התבוננות במה שמעבר לגבול, היא לא התבוננות באלוהים, אלא התבוננות ביהובה אלוהים, בגבול שבין מציאות אלוהים שקדמה למציאות היש לבין מציאות אלוהים שמציאות היש שכוללת את המציאות כולה שהיא האמת כולה. וכשאנחנו מתבוננים במונח היסודי של האמונה היהודית בי"ה ו"ה, השם המפורש יהובה מה שנקרא, כן? הרי שאנחנו רואים איסור מפורש לשאת את השם הזה. ובכן, האיסור הזה לשאת את שם יהובה הוא איסור שהוא מנוגד לדיבר השלישי. ושהדיבר השלישי בעשרת הדיברות נאמר במפורש, לא תישא את שם יהובה אלוהיך לשווא. ובכן, לאלוהים כשלעצמו אין שם. אני אדרש לזה בהמשך, אין שם. כאשר משה שואל לשמו מה אמר לבני ישראל, הרי נאמר לו אהיה אשר אהיה, כן? אבל כאשר נאמר לא תישא את שם יהובה אלוהיך לשווא, הרי לא נאמר לא תישא את שם יהובה. לא נאמר בשום מקום. מי שאוסר לשאת את שם יהובה, הוא עובר על הדיבר השלישי. ומעבר לכך נאמר שם, לא תישא את שם יהובה אלוהיך לשווא. ומהו לשווא? מול רוח התבונה, מול רוח אלוהים, מול האמונה התבונית הטהורה,
לשווא, הכוונה היא הליכה בצורה של מיסטיקה, בצורה של ניחוש, בצורה של שקר, בצורה שלא הולכת בדרך האמת, שלא הולכת על פי כללי המפורשים של דרך האמת, של הוכחה, של הפרחה, של הוכחה, של הפרחה, ושל התקדמות לעבר יהוה אלוהים. וכשאנחנו מתבוננים ביסוד של האמונה הנוצרית, באב, הבן, רוח הקודש, שזו הגדרה בעייתית לאלוהות, כן? מאחר ושם גם היש וגם האלוהים הם מצויים באותו, איך אומרים, באותו level, מה שנקרא, שזו טעות של הפשט, ואני לא אדרש כרגע לדרש מהבחינה הזו. הרי השם ישו בעברית, שנגזר מהשם ישוע או יהושע לפני כן, או ישעיהו לפני כן, כשלעצמו השם ישו כולל את מונח היש. הוא כולל את מונח היש שבעברית זו הוויה, ואת הוו במונח היש. יש לנו י' ו' ושין. וכאשר אנחנו מתבוננים באסלאם, אנחנו רואים בשהדה, כן, בעדות, שאני מעיד שאין אלוהים מלבד אללה ולגבי מוחמד שהוא שליחו וכדומה, הרי שאנחנו מבקשים לדייק שלא רק שאין אלוהים מלבד אלוהים, לגבי המונח אללה נדרשתי בשיחה הקודמת, אלא שאלוהים הוא כל האמת. אלא שאלוהים הוא כל המציאות. לא רק שאין אלוהים מלבד האל, מה שנקרא, אלא שאין אמת מלבד האל. אין מציאות מלבד האל. והדבר הזה שמאפיין את הדתות הסובייקטיביות של איזושהי פסיעה בתוך מציאות היש, עם איזושהי התבוננות חסרה לגבי מציאות אלוהים, שלגבי אסור להיכנס, אסור להיכנס לתוכה, אסור להיכנס להגדרתה, ולאותו חוסר בהתבוננות בגבול, שהוא גבול האמונה התבונית הטהורה. שאלו בזמנו את פרופסור ישעיהו ליבוביץ', באמת היה אחד המלומדים הידועים בהוויה הישראלית של המאה ה-20, שאלו אותו, למה בעצם נרשמה פרשת הבריאה? בשביל מה צריך להתחיל לספר איך העולם נוצר, איך המים, איך היבשה, איך הצומח, איך החי ואיך האדם, בשביל מה כל זה? אפשר היה לבוא ולהגיד ישירות, יש אלוהים ואלה מצוותיו וכדומה. וישעיהו ליבוביץ' ענה תשובה מאוד מאוד חכמה לעניין הזה, והיא תשובה סוקרטית מובהקת, אני לא יודע. אני אפילו לא יודע, הוא אמר, מדוע לפרשת הבריאה מוקדש פרק אחד, מספר פסוקים ספורים יחסית, כן? ולעומת זאת, לבניין המשכן בסיני על ידי בני ישראל, כן? מוקדשים פרקים שלמים, והרי מהו המשכן? הוא סך הכל איזשהו אוהל שעשוי מקרשים ויריות אור מעליו וכדומה, ואני לא מבין את זה, הוא אמר וכדומה. טוב, אנחנו סבורים שלכן להגיד אני לא יודע זה דבר ראוי, אבל מבחינת האמונה הישראלית יש הסברים רציונליים, מופתיים, גם לעניין פרשת הבריאה וגם לעניין בניין המשכן. ושוב, הסברים שאתם לא שמעתם מעולם, וזו פעם ראשונה שאתם שומעים וחיכו להם הרבה זמן כדי לשמוע אותם. ובכן, כפי שאנחנו יודעים בחוקות רבות, בחוקים רבים, אפילו בספרות יפה, כאשר מתחילים להציג בפנינו איזושהי תזה, איזשהו, איך אומרים, יש מישהו קורא לזה המניפסט המונותאיסטי, כן, וכדומה. עכשיו מתחילים להציג בפנינו איזושהי תזה, אז מציגים בפנינו את מושגי היסוד. מציגים בפנינו את מושגי היסוד. מה הם מושגי היסוד במסגרת התזה הזאת? כדי מה הם הכלים שאיתם מבקשים מאיתנו לשחק, או יותר נכון, להתקדם, כדי להגיע למופע האמוני תבוני הנעלה הראוי העליון, כן? שלעולם לא נגיע לסופו, מה שנקרא. לעולם לא נגיע לעבודת אלוהים המוחלטת. ואם תשאלו אותי, רגע, למה אתה נדרש בכלל לאותו טקסט שאתה קורא לו טקסט מכונן? אם תשאלו אותי לא מתחום שלושת האמונות המונותאיסטיות, אלא מתחום אחר, מהתאיזם וכדומה, למה אתה בכלל נדרש לטקסט הזה? אוקיי, יש טקסט, בסדר, למה אתה נדרש אליו? ובכן, האם אתה טוען שזו יצירת אלוהים? האם אתה טוען שאלוהים כתב את הטקסט הזה? ולא כפי שטוענים שבפעם הראשונה כתבו את ספר דברים, בימי יאשיהו, ולאחר מכן הייתה התפתחות, וקודם זו הייתה התפתחות אלילית, ואחר מכן מונותאיסטית, או שזו הייתה פריצת דרך מונותאיסטית וכדומה, ומה קדם למה, ספר דברים לספרים אחרים וכו', זה תהליך של 1000 שנה או לא 1000 שנה, הטקסט נבדל ל-J, יהוה, ל-E, אלוהים, ולכהנים וכו' ולדברים, ואני בא ואומר לכם שכל יצירה בעולם היא בהכרח יצירת אלוהים, כל יצירה. כל יצירה פיזית, כל יצירה רוחנית, בסופו של דבר היא יצירת אלוהים, וזו לא השאלה. השאלה היא לא אם זו יצירת אלוהים לפי האמונה התבונית, כן? כאשר האדם פוסע
במציאות היש, והאדם הוא חלק ממציאות היש. הוא חלק ממציאות היש, היא חלק ממציאות אלוהים. לא, השאלה היא, מה מתקרב יותר לעבר הפרגוד? איזו יצירה מתקרבת יותר לעבר הגבול, לעבר הפרגוד, ואיך אנחנו מתקדמים מאותה יצירה מכאן והלאה. ואני חושב שאין שום ספק, מבחינה אמפירית, שהיצירה הקרובה ביותר לגבול, האמוני-תבוני, שנוצרה אי פעם, היא ספר הספרים, היא התנ"ך, ובליבת התנ"ך, התורה. ובכן, לגבי פרשת הבריאה, אנחנו יודעים, ואת זה גם אומר פרופסור ליבוביץ', וזה ברור מבחינה אמפירית, שספר התנ"ך מבקש להראות לנו מה יסוד האמונה, מה יסוד המחשבה האנושית מבחינה זו שהוא אלוהים, כן? ויש כאלה שמפרשים את זה אחרת, יש כאלה שרואים את זה יהובה, או שילוש קדוש, או אללה ונביאו אחרון מוחמד, אבל לא נכנס לזה כרגע. אבל ספר התנ"ך מבקש להראות מהו יסוד האמונה ואיך ראוי לפסוע בה. הוא עושה זאת בצורה של שירים. הוא עושה זאת בצורה של סיפורים, הוא עושה זאת בצורה של היסטוריה, היסטוריוגרפיה או whatever, כן? בכל צורה כמעט אפשרית הוא עושה זאת כדי להעביר לנו איך ראוי, לפחות מבחינה ראשונית, להתקדם בעבודת האלוהים. ואנחנו באמונה הישראלית אומרים לכם איך ראוי להתקדם באמת, אל עבר האמת, אל עבר האמת כולה, כאשר לאדם ניתנת האפשרות להתקדם לעבר הגבול ומציאות היש, לא מעבר לגבול. כשהגבול הוא התבונה האמונית הטהורה, וגם בגבול ניתן להתבונן בה רק מהצד של מציאות היש. מכיוון שהאמת מורכבת גם ממציאות שהיא מעבר להכרתנו. ובכן, מושג היסוד, כפי שאמרתי לכם בשיעור שעבר, הוא האלוהים. לאחר מכן אנחנו מתוודעים לשמיים ולארץ, כן, מבחינת פשט, גם מבחינת, לאחר מכן נתוודע אליהם מבחינת דרש, כן, שכפי שאמרתי מדובר בחומר וברוח, במציאות היש, ולאחר מכן אנחנו מתוודעים למושג הראשוני של הגבול, למושג הראשוני של יהובה אלוהים, לרוח אלוהים עם הוו של החיבור, כן, ובאמת למושג הזה של רוח, ולמושג הזה של מציאות אלוהים מול מציאות היש, נדרשו גדולי הפילוסופים, כפי שאמרתי לכם בשיעור שעבר, כולל מהרמב"ם לשפינוזה, אל קאנט שראה במציאות אלוהים מציאות מעבר להכרה וכדומה, ובהקשר המוסרי והתבוני הטהור שלו הוא קצת פספס, להבדיל מהתבונה העיונית הטהורה, שם הוא באמת עשה מעשה פנטסטי לטובת האנושות, כן? אבל ממשיכו לאחר מכן הגל, כפי שאמרתי לכם גם בשיחה הקודמת, התבונן בהיסטוריה, בהתפתחות של העולם, כהתפתחות תבונית, שמה שעומד ביסודה הוא הרוח, הוא התזה, האנטיתזה, ובסופו של דבר הסינתזה, כן, אותה רוח, אותה תבונה נעלה, ובכך, גם בכך שהוא ביקש, בסופו של דבר ציין, שהשיא של הפילוסופיה הוא האחדות בין האמונה לבין הפילוסופיה, בכך הוא חש לכאורה באותו ביטוי של רוח אלוהים, לעבר אותו ביטוי של רוח אלוהים, לעבר אותו ביטוי של הגבול, שיסודו התבונה האמונית הטהורה, המופתית, האוניברסלית, שהיא תבונה עיונית אמונית, שהיא תבונה עיונית אמונית טהורה. וקרל מרקס ביטל זאת, ראה בסוג של הניתוח של הרוח, של התבונה, כיסוד ההיסטוריה וכדומה, יסוד שהוא כללי ושאין בו למעשה שום דבר, והפך אותו מרוח לחומר, כלומר אצלו המטריאליזם הדיאלקטי מה שנקרא, כן? ואני לא אכנס לתורה שלו, שהיא תופרך במסגרת השיעורים. כפי שהתורה הנגדית מולו, הקפיטליזם שהוא יצא נגדו, גם היא תופרך במסגרת השיעורים, מפני שהדרך הראויה היא דרך אחרת, היא דרך אמצע, אני לא אדרש לכך כרגע, אבל מכל מקום, קרל מרקס ראה באמונה, להבדיל מעגל, מה שנקרא אופיום להמונים, וייתכן מאוד שזו הייתה המציאות של ימיו בעיקרה, ולא רק של ימיו, שאותה ראוי לתקן, כפי שאת דבריו של ניטשה ראוי לתקן ולראות בהם דברים פורמליים שקוראים לאיזשהו שינוי רציני, שינוי מהותי, שמובא במסגרת האמונה הישראלית. ובהיבט הזה ראוי לציין עוד מלומד מאוד מאוד ידוע במאה ה-20, פרופסור זיגמונד פרויד, שראה באמונה איזושהי נוירוזה, מה שנקרא, איזושהי הפרעה, כן, כדומה. אבל מולו מלומד אחר פנטסטי, בשם ויקטור פרנקל, דוקטור פרופסור ויקטור פרנקל, לקח את מאורעות השואה באושוויץ, והפך אותם לשיטה של התבוננות בנפש האדם, שהיא שיטה שונה לחלוטין משיטתו של פרויד. אם פרויד מסתכל ביסוד התת מודע של האדם, שמשליך על התנהגותו, כן,
שראוי לנסות לחשוף אותו בצורה של פסיכואנליזה, הרי שוויקטור פרנקל מציע משהו אחר בתכלית. הוא מציע תכלית, הוא מציע כיוון, הוא מציע מטרה, הוא מציע משמעות. מבחינת האדם מחפש משמעות, ומבחינתו האמונה היא סוג של חיפוש אחר משמעות, שיש להלל ולשבח אותו, ולא לקלס ולדחות אותו. והאמונה הישראלית לא באה לתועלת נפשית כזאת או אחרת, היא גם לא באה לתועלת חומרית כזאת או אחרת, היא באה כדי לפסוע בדרך האמת. היא באה כדי להציב מחדש בצורה חדשה ישנה את האמונה היסודית, להבדיל מהאמונות הסובייקטיביות שיש לכבד אותם, יש להתבונן בהם, יש גם ללמוד מהם דברים מסוימים, אבל יש להציב מולן את האמונה האוניברסלית, האובייקטיבית, את האמונה התבונית, את האמונה הישראלית. והמופע הראשון של רוח אלוהים, של יהובה אלוהים, שהוא מסכם בפרשה השנייה, בראשית הפרשה השנייה, את אותו מושג של הגבול, של הפרגות וכדומה, המופע הראשון של רוח אלוהים בפרשת בראשית, הוא האור, כן? ויאמר אלוהים יהי אור, כן? מה שנקרא. ואם אנחנו מתבוננים בכל אחת ואחת מהמילים שמרכיבות את המופע הראשון הזה, הרי שאנחנו אל מול החושך והתהום וכדומה של החומר ושל הרוח במציאות היש, אז אנחנו רואים שוב את האור, שוב ושוב את האור. ויאמר בעברית זה כולל את המילה אור, ו' י' א' מ' ר'. לעומת זאת, המונח אור כולל בחובו גם את אלוהים מבחינה מושגית, גם את הו', כן, שזו פונקציה כמובן של רוח אלוהים, וגם את הרש של הרוח. ובכן, למופע הראשון של היום הראשון, של היום האחד ליתר דיוק, באמונה הישראלית, ביסוד היסודות של כלל האמונות המונותאיסטיות, אבל ביסוד היסודות הטקסטואלי של האמונה הישראלית, אל האור אדרש בשיעור הבא. תודה.